لما شفنا البحر أول مرة كان شعور ممتع ومسلي وتعرفنا على أصدقاء جداد. كنت خايف قبل ما أجي، بعديها يوم أجيت هون انبسطت مع الشباب ومع بلاخص ماهر، انبسطت معهم وكتير كتير. אני בשבילי ים זה רגיל, יש לי יום פנוי, אני לוקח את אבא, אני בא לים. זה שהם לא יכולים בכלל לבוא לים, זה פשוט כאילו, זה עושה לי דמעות, זה נוראי. אינשאללה הוא בסיר סלאם מענה, ונתצלח אחנה ויהם, ובעדיה נג'ל איים אל-ג'י. הילדים האלו חיים קילומטרים ספורים מחוף הים, ובשל גדרות הפרדה ומחסומים, לא זכו מעולם לרחוץ במימיו. כל קיץ מארחות נשות מחסום וואץ' אלפי ילדים פלסטינים וימותיהם כאן, בים של תל אביב. הפרויקט נולד כתוצאת לוואי של היותנו אקטיביסטיות פוליטיות במשך שנים במחסום וואץ', ודרך ההיכרות שלנו עם פלסטינים במהלך השנים, ודרך ההבנה שפלסטינים לא מגיעים לים, לא יכולים להגיע בלי אישורים, ושהים הוא אחד מהדברים שהם כמהים אליו. أنا تقريباً إلي سبع سنين بمؤسسات السلام. أنا عرفت عن المؤسسة محسوم موش أو الأطفال البحر، اتواصلت مع رحيل وصرت كل سنة أخذ جروب من عدة قرى من الخليل. اللي بتيجي أول مرة خايفة علشان إنه بدها تلاقي إسرائيليات، إنه كل إشي إسرائيلي حامل برودة، كل إشي كذا، إنه في خوف. هسا احنا هاي الشغلات كلها بنعملها عشان نكسر حاجز الخوف بين الفلسطينيات وابنائهن وبين الاسرائيليات تاعت السلام. את מקומם של החשדנות והפחד תופסת ההנאה מהבילוי המשותף. בכל זאת זה ים וכיף. להביא ילדים לים זה אומר ליצור היכרות בין שני עמים, לאפשר למגע פנים אל פנים, עין מול עין, דיבור מול דיבור, להבין שאנחנו דומים, שכולנו רוצים לחיות בשלום, בשלווה, לגדל את המשפחות שלנו. אף אחד מאיתנו אין מטרה להרוג אחד את השני. עם הזמן התגבשה ההבנה אצל הפעילות שבילוי משותף בים שלעצמו הוא לא מספק, ושיש צורך בדיאלוג יותר מעמיק. אחרי הים נוסעים ליפו. לילדים ולנשים מאורגנות פעילויות בנפרד. לנשים אנחנו עושים מעגלי נשים ששם אנחנו משוחחים, ומעגלי הנשים האלה הם מדהימים. פתאום נוצרת שיחה, פתאום יש אינטימיות, וכל הפחדים שעוד נשארו אחרי יום הים הנעים שהיה עד עכשיו מתמוססים, ואני מרגישה שזה בדיוק תהליך הפוך למה שהממשלה שלנו עושה, שמנסה להפחיד ומנסה להרחיק. יש פערים מאוד גדולים בינינו. אנחנו נפגשים עם נשות כפרים שהן מסורתיות, חיות בחברה פטריארכלית. החיים שלהם מאוד מאוד קשים תחת הכיבוש. אבל למרות ההבדלים הגדולים, אנחנו פוגשים נשים ממש ממש נורא מפתיעות, נורא חזקות. יש להם איזו הוויה כזאת פנימית, איזה עולם מושגים או רוחני נורא עשיר. ان شاء الله المره الجايه نروح مع كمان رحله على البحر نتعرف عليهم ثاني مره. الدوارين שהם רואים פה יכולים לעורר את שני הצדדים, גם שמחה שהם חלק מזה שהם חוו יום כזה, וגם את הצער על החד פעמיות של זה, או על זה שלמה לנו אין ולהם יש. יש ילדה אחת שאמרה לי, יהוד אחזו מנה כולו, אין לנו אפילו מגרש משחקים בכפר. כל לקחו מאיתנו היהודים. בחב אחכי להם אנו אינשאללה נרגע לאמור זי מכנת אול זמן זמן, חיינו נצלח ונצפח מעבר. כל דברים שאנחנו עושים מתחילים מאותה מטרה, זה להביא לסיום הכיבוש ולהביא לשלום במזרח התיכון. כל שנה למה בתיג'י מג'מועה, היי אל-מג'מועה בתגייר אפקרה ובתחב السلام ובתדעי לסלם. ה-50 اللي بيجו ימכן בחכו ל-200-300 لا اخته لا اخوها لا امها لا ابوها انه لا احنا كنا مفكرين انه بدها تلاقيني واحد مجند حامل سلاح لا لقونا وبوجه بشوش لقونا سقونا مي حسوا بالشو بتاعنا خففوا علينا مشوار الطريق هيك بصير امان بصير امان وهي بتحكي معناته في اسرائيليين واسرائيليات حابين السلام مش كل اسرائيلي
نفس المستوى. في إسرائيليين بحبوا السلام وفي إسرائيليين لا شك لا.